הוא אובייקט של החושים, בדיוק כמו שהמצלמה היא האובייקט של חוש הראייה, נכון? אין הבדל. אחרי שהסברת לנו שהתחושה של הגוף הפנימי זה חוש המישוש, אז כבר אין הבדל. אז עכשיו מה שקורה, בגלל שהגוף הוא אובייקט של החושים, בשביל לראות את ההזדהות יש לי לעזוב את החושים, לא? בשביל לא להתעסק עם האובייקטים. יש לי להתעסק עם המחשבות. אם אני אתעסק עם האובייקטים, אני רגיל שהם אמיתיים מבחינתי. הם תמיד ייצרו כיסוי. אני לא יכול לראות. אני רגיל להאמין שהאובייקט הוא אמיתי. אני לא יכול לעשות איזה קליצה, אני לא יכול להכחיש את זה גם. רק אם אני אחתוך את החושים על זה שהתשומת לב מכונסת פנימה, אז בעצם האובייקטים הגשמיים, מה קורה להם? נעלמים. פתאום אני רואה את המחשבות על האובייקטים, את התמונות המנטליות של האובייקטים, שם ההזדהות, עם זה אני רוצה לעבוד. אתם מבינים? אחרי הכיסוי החמישי של האובייקטים של העולם, הם עושים כיסוי, זה אומר לא רואים. זה גם בעירונקאי, איתי. היא הכל מדברת, זה מחשבות. רק מחשבות. אז מי שלא מבין עוד מה זה אומר, הוא יכול להגיד, זה רק לוגי, רק אינטלקטואלי. אבל התגובה קורית במי. זה סימן שאלה. ואם את חולמת, את לא מרגישה שקורים לך דברים בגוף בחלום? רק שאתה מדול. לא, בחלום אתה מרגיש. אתה יכול ליפול, אתה יכול לעוף. אתה יכול לאבד שליטה בתוך החלום, אתה חווה את זה ממש, אתה יכול להיות בפאניקה מול התחושה שאתה חווה בחלום, וזה רק בעולם של? אין חושים. מחשבות. יש חושים. לא, החושים אבל סגורים. יש חושים פנימיים. במחשבה יש את כל חמשת החושים, רבותיי. חוש השמיעה, מישוש, ראייה, טעם וריח עובדים בתודעה. הם נוצרו עם היסודות במופשט, כי שרנו כל יסוד עם חוש, נכון? הם במופשט עם החושים. הם נמצאים שם גם כשאנחנו... כן, אני יכול לשמוע את המחשבה, אני יכול לשמוע מישהו אחר בחלום, אני יכול לראות אותו, אני יכול לאכול בחלום. אז לפני שנעצור, אתם רוצים לשתף משהו?